אני נמצא עכשיו למרגלותיו של הר אמי שן. קמתי ב-6 בבוקר במיוחד כדי לטפס עליו. גובהו 4 קילומטר, 4,000 מטר. מסלול הליכתו 39 קילומטר, זאת אומרת אני צריך להיות פה יומיים וחצי, אם אני אלך 10 שעות כל יום בערך. לא נראה לי נעשה את זה. בכל מקרה יש פה דובים, יש פה פנדות, יש פה קופים. מקווה לתפוס חלק מהם ולצלם אותם. יש לי תיק, יש לי מעיל, יש לי נעלי אולסטאר, יש לי מצב רוח, ואני אעשה את זה. נגיע ל-4,000 קילומטר, אני אעשה את זה. זאת אחת החוויות המטורפות בחיים שלי. יאללה. ואם לא, אכלנו אותה. אז תראו את הנוף לפני שאני מסיים פעם אחרונה. שימו לב, קלטתי פה משהו, קבלו. איזה הרפתקאות. הוא גם בא אליי, הוא ראה אותי גם. אני מקווה שהוא לא אוכל אותי אבל. וואי, זה מפחיד. אני הולך אחורה. טוב, הוא מתקרב, אני הולך אחורה. הוא בא מהר, אני בורח. הוא רודף אחוריי. רודף אחוריי. הוא לא אוהב זרים. עוד פעם הוא בא לי. וואו, באים עליי כמה. טוב, אני חייב לברוח. זה מפחיד, תאמינו לי, אני אחרי 1,000 מטר, אין לי כוח לברוח אפילו. הם תוקפנים, הזהירו אותי המקומים, אמרו לי תזהר מהם. קניתי אוכל, נתתי לאחד, כולם מקנים, אז הם תוקפים אותי. יאללה, אני ממשיך, אני חייב להיעלם לב, ביי. אני לבד פה ואני צריך לעבור פה את כל הקופים האלו. יש פה יותר מדי על העצים, הם מחכים לי שאני אעבור. טוב, אני אעבור בריצה, אין מה לעשות. שלו. איזה חרמן. פאקו. הם העצים באים. יש פה איזה 4. אני לא יודע איך אני עובר אותם. אני אעשה להם תרגיל כאילו אני מביא להם אוכל. הם מסוכנים, הם קופצים על אנשים, ראיתי. הם לא נותנים לך לעבור אם אתה לא מביא להם אוכל. Say hello to my little friend. טוב, אני אלך רגיל, בלי פחד. וואי, יש פה אחד מפחיד. אסור להראות להם פחד. 1, 2, 3, 4. עברתי אתכם! ייהה! אני צריך את העזרה שלך עכשיו, אלוהים. שימו לב. אין מצב שאני עובר את כל זה, הם יחסלו אותי. טוב, אני מחזיק את המצלמה ביד, אם יהיה התפתחות. הם אוכלים אוכל, יופי, שמו להם אוכל. כשהם אוכלים אוכל הם רגועים, יואו, בכוונה שמו פה אוכל, כי יש פה מלא. הם אוכלים תירס נראה לי. וואו, וואו. יש פה אחד גדול. תקף אותי להם. זיינתי אותם. אני לא מאמין אם איזה חוויה, אין, זה משהו אחר. אני מת. אבל אני אעשה את זה, נגיע לפסגה.
אוהב אתכם, ביי. מאוד קשה פה הטיפוס. אני רוצה עוד לכם משהו. לפעמים במקומות יוצא דופן, הגוף שלך מתרגל להיות יוצא דופן. פה בתיק יש בקושי 3 קילו. יש שם מעיל צעיף פחות, בקבוק שתייה. אבל בואו תראו, אנשים שחיים פה, כמה הם עולים במדרגות, איזה משקל הם מעלים איתם. בערך 25 קילו, שימו לב. העונה אחי, זה באסה. עונה אחי, זה באסה. ניחו. את כל זומרים לבד נזכה. עונה אחי. כואב לי הלב עליו. אבל זאת העבודה שלו. אלא אני ממשיך. בערך 2,700 מטר, נשאר לי עוד 1,300. היו הרבה רגעים קשים שחשבתי אני אוותר, אבל אני אגיע עד לשם. אני אעשה את זה. וב-4,000 מטר אני אראה לכם הכל. וזה קשה. אני לא חושב שאני אוכל לעשות את זה שוב אם אני אצליח להגיע לשם אי פעם בעתיד. ואני אשתדל להגיע. אחרי יום וארבע שעות, 4,000 מטר טיפוס במסלול של 37 קילומטר, הגעתי לפסגה. אני עדיין לא מאמין שעשיתי את זה, מקודם הייתי מאז מאושר. בכל מקרה, יש להם מנהג לסינים, כל מי שמגיע לפסגה, הוא שם פה מנעול ונועל אותו. יש פה הרבה מנעולים לאורך הפסגה. הסינים מאמינים שמי שמטפס על ההר הזה יש לו בעלות עליו, כי הוא צריך להגיע לפסגה המקודשת. לי אין מנעול, אבל מה שעשיתי, לקחתי מהצייף הזה חתיכה וקשרתי אותה, שימו לב. הנה, זה סימן שהייתי כאן, כי גם לי יש בעלות על ההר הזה, טיפסתי עליו. זה הנוף, תראו. בואו תראו מקרוב את הפסל המוזב הזה, דף יפה. אנשים שמגיעים לפה ברחבל, הם עולים עד למעלה, אומרים וואו איזה יופי ויורדים. אבל אני מעריך את המקום הזה, כי אני טיפסתי בשביל להגיע לכאן. ונשאר פה איזה שעה, והתפנן לי, שימו לב. אני לא יודע אם אתם רואים את זה, אבל אני רואה פה מרחוק ערים עם שלג רחוקים. זהו, זאת הפסגה. הצלחתי לעשות את זה. מבחינתי עשיתי את הדבר שהכי רציתי לעשות פה בסין. כל השאר עכשיו הולך להיות לי קל, רגוע, סבבה. מלא חברות אני עובר כאן, מלא. וזה טוב לי לנפש. יאללה, ביי.